אוקיי, אנחנו מוכנים להתחיל. נהגים מאחורי הקווים בעוד 3, 2, 1, גו! מיסקר יוצאים מהאוטונומי אחרי שהם ירו את הכדורים לעבר הסל העליון. אקסקליבר, סמים, גיר, מחכים שיאספו אותו. אקסקליבר כבר אוספים בצד השני ביחד עם מיסקר, מיסגב, מהפידר, עוד גירים. מיסגב בדרך חזרה. מיסגב מניחים את הגיר על המעלית והוא נופל. מטלבוסט מנסים לעלות. עוד גיר לעבר ספינת האוויר שלהם. לברית האדומה יש כבר שני רוטורים מסתובבים, לברית הכחולה כרגע אין אפילו רוטור אחד. הברית הכחולה כבר מוכנה עם הרבה גירים בספינת האוויר שלהם. כפר גלים מנסים לאסוף גיר, הוא נופל להם מהרובוט. יתרון משמעותי לברית האדומה, בואו נראה אם יצליחו לנצח בעזרתו שהברית הכחולה תחזור. 30 שניות, אפשר להתחיל להתעלות, זה הזמן לצמצם פערים. מיסגב מנסים להתעלות, מתחילים לעלות. מיסגב למעלה, גם בצד השני. גם גרינבליץ למעלה. נגמר הזמן, זה צמוד, הפרש קטן מאוד בסיום המשחק, נחכה לתוצאות.